עכשיו אנחנו משחקים פינג פונג. פינג פונג. כן, טוב, כן, טוב. טוב, טוב. ממש כמו אלוף יפני משחק. טוב. ליעד, מה את אומרת? אני אצלם אתכם וישים את הסרטון הזה באינטרנט? כן. ותהיה מפורסמת בכל רמת גן? בכל שכונת הגפן? כן. בכל הבניין הזה? כן. כן, יפה. יש, אז תגידי משהו, תספרי בדיחה למצלמה, כדי שיהיה מצחיק הסרטון הזה. מכירה בדיחות? לא מכירה? טוב. נצלם את מתן מנצח בפינג פונג? עכשיו אנחנו עושים בוקסינג. מוכן להתאגרף? אני נגד זה לא לחטוף אגרוף לפנים אבל. חצוף זה, נותן לנו מכות. חושב שזה אבי נימני. גם תדמית. אתה גם רוצה להיות בסרטון הזה? יש לנו כמה כוכבים, יש לנו את פה, היפופוטם, את קופיקו, את ליעד, מה את עושה? אני מסתכלת של הוואטסים שלי פה. היפופופו? ואת רונלדיניו בניון נוימן פה, שקורא את המחשב פה בכל המשחקים פה בינתיים. אין, 2. לא יהיה לך כוח לאימון אבל. מה? לא יהיה לך כוח לאימון. יהיה לך? בוא, רון. יאללה בוא. מה? מנצח? 15-40. ליעד, תגידי משהו. תראי לי את קופיקו ואת היפופו. תראי לי אותם. מי תציגי אותם למצלמה? זה קופיקו וזה... מי יותר גדול? והיפו. יפה. הם יודעים לדבר עברית או אנגלית? או רק היפופוטמית? עברית ואנגלית. והיפופוטמית? גם. כן? וקופיפואית? כן. וואי, הם יודעים הרבה שפות. הם מאוד מוכשרים, הופה. אתה מנצח מתן? אני משחק משחק. יופי. איזה משחק? וזה? כן, ביתר רמת גן. ביתר רמת גן. אני הקופיפקה של ליעד. יש לי חבר שקוראים לו היפו. שלום, אני היפו. אני יודע לקפוץ. הופ, אני יודע גם לקפוץ על הגב. הופ, הופ, הופ. אבל לא, גם אני יודע לקפוץ על הגב. הופ, הופ, הופ. וחוץ מזה, אני בבית הזה הרבה יותר זמן ממך. אני הייתי של יד הרבה לפניך. גם אני טוב בסדר, בוא נתחברים. אני לא מצליח לעשות שני שחקנים בזה. חצי אני אעמיד לך אותו. חצי על האמצע, הנה כן יפה. עכשיו זה מצלם. תשאלי אותו משהו. מתן, מה אתה רוצה להגיד? מה? מה אתה רוצה להגיד? תשאלי אותו משהו, מה אתה רוצה להגיד? תשאלי אותו שאלה.
מה אכלת היום לארוחת צהריים? מה אכלת היום לארוחת צהריים? אורז ושניצל. מי הקבוצה הכי טובה בארץ? מי הקבוצה הכי טובה בארץ? מה, מליגת העל? כן. מה זה אין? למה אתה חושב בכלל?